לפני שכמה מילים שלי, אני רוצה לתת את הבמה לרב, לגדול. שיגיד כמה מילים, שיגיד תפילה לפני היציאה לקרב, ואז אני אסכם להגיד כמה דברים שחשובים לי לגדוד היקר הזה. חיילים ומפקדים יקרים, אנחנו נמצאים בסופה של שנה שהתחילה לנו בשבר גדול לעם ישראל והמשיכה לתרועת המלחמה. אנחנו נמצאים היום לקראת מלחמה שאין צודקת ממנה, מלחמה שעתידה להביא שלום וביטחון למדינת ישראל לדורות הבאים. תכף אנחנו נתקע בשופר תקיעה שברים תרועה ותקיעה. התקיעה הראשונה זה רמז לעולם הקדמון, לעולם השלם. השברים והתרועה זה קולות השבר וקולות המלחמה. ואחריהם, כשאנחנו ניגשים למלחמה, אנחנו ניגשים מתוך תודעה שאנחנו הולכים לתקיעה הגדולה, לתקיעה שאחריה נוכל לשבת בבטחה ובשלום במדינת ישראל, בארץ ישראל. אמן. אני אומר עכשיו את התפילה. אחרי התפילה יהיה תקיעת שופר וברכת כהנים. הכהנים יבואו לפה, כל אחד ישים את היד על חברו ונברך את כל הגדוד. הכהנים יברכו אותנו שנצא לשלום, נעמוד במשימתנו, נחזור הביתה בריאים ושלמים ושמחים לחיק משפחותינו במהרה בימינו, אמן. אדוני צבאות אלוהי ישראל יושב הקירובים, אתה ציוויתנו בתורתך לאמור, שמה ישראל, אתם קרבים היום למלחמה על אויביכם, אל ירח לבבכם, אל תראו ואל תחפזו ואל תארצו מפניהם, כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם להילחם לכם עם אויביכם, להושיע אתכם. ואתה, הנה אויביך יהמיון ומשנאיך נשאו ראש, על עמך יערימו סוד והתייעצו על צפוניך, אמרו לכו ונכחידה מגוי ולא ייזכר שם ישראל עוד. היה נא עם חיילי צבא ההגנה לישראל, שלוחי עמך קרבים היום למלחמה על אויביהם, חזקנו ואמצנו, ריבה את יריבנו, לחם את לוחמנו, החזק מגן וצינה, וקומה עזרת לנו ופדנו למען חסדך. אלוהי, שיטי מוך הגלגל, כקש לפני רוח, כאש תבער יער וכלהבה תלה את הרים, כן תרדפם בסעריך ובסופתך תבעלם, מלא פניהם קלון, יבקשו שמך אדוני, יבושו ויבעלו עד היד ויחפרו ויובדו. שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ועד. אנא אדוני הושיע נא, אנא אדוני הושיע נא. הבה לנו עזרת מצר ושב תשועות אדם, באלוהים נעשה חיל והוא יבוס צרינו.